נסכם בקצרה את השיחה בליקוטי שיחות חלק י"ח בולוק א'. השיחה מתעכבת על פסוק בפרשתנו, פרק כ"ג, פסוק כ"ג, דברי בלעם על עם ישראל, כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל, כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל. מביא רש"י, כי לא נחש ביעקב, כי ראויים הם לברכה, שאין בהם מנחשים וקוסמים. כעת יאמר ליעקב, עוד עתיד להיות עת כעת הזאת, אשר תתגלה חיבתן לאין כל, שהן יושבים לפניו ולומדים תורה מפיו, ומחיצתן לפנים ממלאכי השרת. והם ישאלו להם מה פעל כל. זהו שנאמר, והיו עיניך רואות את מוריך. כלומר, הפירוש הראשון של דברי רש"י, שבלעם מסביר שעוד יגיע זמן כמו הזמן הזה, שיתגלה החיבה של עם ישראל שמעלתם גדולה ממלאכי השרת, עד שמלאכי השרת ישאלו אותם מה פעל כל, כי עם ישראל יזכו ללמוד תורה מפיו של הקדוש ברוך הוא בעצמו, כנאמר, והיו עיניך רואות את מוריך. עד כאן הפירוש הראשון שמביא רש"י. דבר אחר, יאמר ליעקב אינו לשון עתיד, אלא לשון הווה. אינם צריכים למנחש וקוסם, כי בכל עת שצריך לאמר ליעקב ולישראל מה פעל הקדוש ברוך הוא ומה גזרותיו במרום, אינם מנחשים וקוסמים, אלא נאמר להם על פי נביאיהם מהי גזרת המקום, או אורים ותומים מגידים להם, ואונקלוס לא תרגם כן. כלומר, הפירוש השני של רש"י מסביר שבלעם לא מדבר על הזמן העתידי, אלא בלעם מדבר על עכשיו, כרגע, יאמר לשון הווה, כפי שלמדנו כבר כמה פעמים, שבלשון התורה שנאמר לשון עתיד, הכוונה שככה הנהגה תמיד. כלומר, אין בעם ישראל מנחשים וקוסמים, כי הם לא צריכים מנחשים וקוסמים. הקדוש ברוך הוא על ידי הנביאים או על ידי האורים ותומים אומר להם מה השם רוצה, ולכן הם לא זקוקים לזה. ואונקלוס לא תרגם כן. עד כאן דברי רש"י בפסוקים. הרבי שואל כאן בדברי רש"י, ראשית כל, מדוע רש"י מביא שני פירושים? מה הצורך בשני הפירושים? מדוע הוא מקדים את הפירוש השני, שהוא לכאורה יותר רחוק מפשוטו של מקרא, לפסוק, לפירוש השני שמדבר על הזמן העכשווי? הרי הפירוש השני מדבר פשוט, עם ישראל אינם זקוקים למנחשים וקוסמים, כי יש להם נביאים ואורים ותומים. הפירוש הראשון מדבר על מעלתם הגדולה של עם ישראל שתתגלה לעתיד לבוא. מדוע רש"י מביא את זה כפירוש ראשון? ובכלל, מדוע רש"י מביא פירוש כל כך רחוק מפשוטו של מקרא, שזה כוונת בלעם? ביור הדברים, בהקדים, שכל דברי בלעם זה נבואות ומשלים בנוגע לעם ישראל ולמעלתם של עם ישראל. ומכיוון שבלעם רוצה לבאר מדוע הוא לא יכול לקלל את עם ישראל, אומר בלעם, זה שאני לא מצליח לקלל את עם ישראל, זה לא מכיוון שאני פחות בדרגתי, הרי הוא הנביא, אלא מכיוון שעם ישראל מעלתם כל כך גדולה, לכן אני לא יכול, לא בגלל חסרוני, אלא בגלל מעלתם. ומכיוון שזה תחילת נימוק דברי בלעם, מביא רש"י כפירוש ראשון את מעלתם הנפלאה של עם ישראל, שזה יסביר מדוע בלעם לא מצליח לקלל אותם, ולא רק שהוא לא מצליח לקלל אותם, אלא הם ראויים לברכה. ומכיוון שלכתחילה הוא מדבר בדברי משלים, רש"י בפשוטו של מקרא כאן מתאים את פשוטו של מקרא לדברי המשלים והנבואות הנאמרות במדרש, כי לכתחילה הפשוטו של מקרא כאן זה עניין של משל. ולכן בלעם מפליג בשבח ישראל ואומר, מכיוון שכמו כעת בזמן מתן תורה מעלתם גדולה, שהקדוש ברוך הוא אמר להם והייתם לסגולה אוצר חביב מכל העמים, עוד יגיע זמן שהם יהיו עוד יותר בדרגה מאשר במתן תורה. במתן תורה עם ישראל אמרו, דבר אתה איתנו ונשמע, פן ידבר עמנו אלוקים פן אמות. אבל יגיע זמן שעם ישראל ישבו באופן קבוע, הם יתעכבו
ויראו את הקדוש ברוך הוא ויזכו ללמוד ממנו תורה. ומכיוון שיהיה כזה זמן, זאת אומרת יש להם את המעלה הזאת בעצם כבר עכשיו. זה רק יתגלה לעתיד לבוא, אבל בעצם המעלה היא כבר עכשיו. ובזה שבילה מפליג ומרומם את השבח של עם ישראל, שאפילו מלאכי השרת שעובדים את הקדוש ברוך הוא ומשרתים אותו כביכול באופן קבוע, גם הם ישאלו את עם ישראל מה פעל כל, כי הם יראו בגלוי לעתיד לבוא את המעלה של עם ישראל שמעלתם עוד יותר ממלאכי השרת. ולכן אני לא יכול לקלל אותם, לא בגלל החיסרון שלי, אלא בגלל המעלה הנפלאה של עם ישראל, את הפעולה שהם עושים כאן למטה, שמלאכי השרת אפילו שואלים אותם. לכן רש"י מביא את זה כפירוש ראשון. ובכל אופן יש איזה קושי בפירוש הזה. ראשית כל, שזה פירוש שמדבר על הזמן העתידי, וכרגע הוא מדבר מדוע הוא לא יכול לקלל אותם בהווה. לכן מביא רש"י כפירוש שני, שהכוונה היא כפשוטם של דברים, שעם ישראל לא זקוקים בכלל למנחשים וקוסמים. הם ראויים לברכה, כי פשוט הקדוש ברוך הוא מתקשר איתם באמצעות הנביאים, באמצעות אורים ותומים, ולכן הם לא זקוקים לדבר הזה. אפילו אם יש גזירות במרום, הנביאים שלהם לבד מספרים להם, והם על ידי תשובה ומעשים טובים משתדלים להעביר את רוע הגזירה. ולכן מעלתם נפלא גם בהווה ולא רק בעתיד. ובכל זאת רש"י מקדים את הפירוש הראשון שמדבר על הזמן העתידי, מכיוון שהפסוק הזה יותר מפליג בשבחם של ישראל, וזה יותר נותן הסבר והצטדקות לבלעם מדוע הוא לא מצליח לקלל אותם, מכיוון שהם כל כך נעלים. ומכיוון שהפירוש הראשון יותר מפליא את מעלת עם ישראל, ובדרך מילה הוא מוציא את בלעם יותר כביכול שנשאר במעלתו, שהוא בסדר, רק הם מאוד נעלים, לכן רש"י מקדים את זה כפירוש ראשון. מסיים הרבי שיוצא כאן דבר נפלא, לכאורה שהדיון בין שני הפירושים ברש"י, האם מעלה שתהיה לעתיד גדולה יותר, גוברת למרות שהיא במצב עתידי, או שעדיף מעלה קטנה יותר אבל היא בהווה. זה לכאורה הדיון בין שני הפירושים. אבל האמת היא שאי אפשר להוכיח מדברי רש"י שהמעלה העתידית הגדולה עדיפה מהמעלה הקטנה בהווה, מכיוון שגם המעלה העתידית בעצם היא עכשיו. זה שישראל הם למעלה ממלאכי השרת זה רק דבר שיתגלה לעתיד לבוא. בעצם כבר עכשיו ישראל מעלתם למעלה ממלאכי השרת, כי עם ישראל זכו להיות תוצר חביב והקדוש ברוך הוא בחר בהם, ולעתיד לבוא זה רק יתגלה בגלוי. ההוראה שאנחנו לומדים מדברי רש"י, הוראה נפלאה בעבודת השם. עם ישראל צריכים לדעת שאין להם מה להתייחס לאומות העולם, לא לחשוש מאומות העולם. לא רק שהפעולה של הנביאים היא בהווה, לעם ישראל יש ראשי אלפי ישראל, עיני העדה, שהם נותנים לעם ישראל הוראות ברורות מה עליהם לעשות, ולכן אינם זקוקים למנחשים וקוסמים. יתרה מכן, ברגע שיהודי לומד תורה, הוא לומד עם הקדוש ברוך הוא בעצמו, לא רק בשעת מתן תורה, כל העוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא יושב וקורא כנגדו, תן לשוני אמרתך, כלומר כבר עכשיו מעלתם של עם ישראל שהם זוכים ללמוד עם הקדוש ברוך הוא תורה, ולכן אין מה להתרגש מאלו שמליגים על לימוד תורה וקיום מצוות ועל אלו שמתעסקים בהפצת התורה והיהדות. ליהודי יש הוראות ברורות מעבדיו הנביאים, מאלו שהם עיני העדה, הוא יודע מה עליו לעשות. ויתרה מכן, הוא עצמו לומד מהפה של הקדוש ברוך הוא, שלכן מה לעלן באימה ובהירה ברטת ובזיעה אף כאן. אז שיהודי יודע את הנקודה הזאת, שהוראות יש לו מראשי אלפי ישראל, ולימוד תורה הוא לומד כרגע עם הקדוש ברוך הוא בעצמו, הוא תמים תהיה עם השם אלוקיך, הוא לא מתרגש מזה שרגשו גויים ולאומים יאגו, הוא יודע שזה ריק, אפילו אם בלק מלך מואב שר או נביא מאומות העולם, רוצה להפריע לו הפוך, אותם אלו יודעים את המעלה הנפלאה של עם ישראל, הם מספרים בשבחם של ישראל, הם אומרים שעם ישראל מחיצתן אפילו לפנים ממלאכי השרת מזלה יוחזה.
ומכיוון שאומות העולם יודעים את זה, הם מודים שעם ישראל ראויים לברכה. אין בהם מנחשים וקוסמים, הם לא מתחשבים מחוקות הגויים. הם איתנים באמונתם בתורה, הם לומדים תורה עם הקדוש ברוך הוא כבר עכשיו. הם שומעים את ההוראות מעיני העדה שבכל דור ודור. ואז אומות העולם במקום להפריע לעם ישראל, עוד בסוף זמן הגלות, הם מברכים ומסייעים להם שלא יחסר להם שום דבר. הם עוזרים לעם ישראל לצאת בקרוב ממש מהגלות להיכנס לארץ ישראל, שאז יתגלה באופן גלוי לעיני כל חיבתם של עם ישראל, שוויו מלאכים ומנייך בשורותיהם מניקתייך, ועמדו זרים וראו צונכם בגאולה האמיתית והשלמה בקרוב ממש.